לדבר הרבה, רק דברים טובים. רבע מאוכלוסיית ישראל מתגרשת. אחד מכל ארבע בזוגות. הרבה יותר מרבע? יותר מרבע? מעל תיו. אני לא מותקנת. באזור המרכז קיצר? באופן כללי מותר לדבר, אז לא באופן ספציפי. חגי, טעים מאוד. מה זה? חבל על הזמן. טעים מאוד. באמת טעים. מצוין עשת חגי. גם מיקי. הכל טעים. הנה, אני אוכלת הכל מהצלחת. הכל טוב. ארוחת חג בבית רייס. חבל על הזמן. אני